נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. הפרק של היום יהיה ההמשך של הפרק הקודם. איך להתמודד עם פחד קהל, פחד במה. זה יהיה החלק השני. אז בואו נמשיך בעצם. אחד השלבים שאני חושבת שצריך לעשות זה פשוט להירגע. איך אני נרגע? דמיון מודרך. אתם יכולים שחברים שלכם יעשו לכם דמיון מודרך, או שאתם תעשו לעצמכם דמיון מודרך, או שמישהו מהמשפחה שלכם יעשה לכם דמיון מודרך. אני ספציפית, כשאני רוצה להירגע, אני שמה מוזיקה טבע, אני מאוד מאוד אוהבת מוזיקה טבע, כשאני רוצה ממש להירגע. אני שמה מוזיקה טבע, אני מחבה את האור בחדר, אני נחה או עוצמת עיניים לאיזה כמה זמן, אני חושבת על דברים, אני נרגעת, מדמיינת את עצמי במדבר, הולכת וזהו, כי עקרון אני כל הזמן מדמיינת את עצמי הולכת במדבר. טוב, תדמיינו אתם כאילו דברים אחרים. או שאולי גם אתם יכולים, אם זה יעזור לכם, לדמיין את עצמכם הולכים במדבר. באיזשהו מקום אני כאילו גם מרגישה את הרוח של המדבר, מרוב שאני נכנסת לזה. לא באמת אבל. אתם יכולים גם לקנות דיסקים של דמיון מודרך. אני יודעת שיש דיסקים מיוחדים כאלה לאנשים שרוצים להצליח בתעשיית הבידור, או לא בתעשיית הבידור, בתור שחקן או זמר או לא משנה. אז יש דיסקים מיוחדים כאלה, למרות שאני חושבת שאתם יכולים לעשות את זה גם בבית בעצמכם. סך הכל אתם צריכים לדעת שאתם לא היחידים שנבחנים, אתם לא היחידים שמופיעים. יש עוד הרבה כמוכם או במופע עצמו, ואם זה מונולוג ואתם היחידים שמופיעים, אז תדעו שיש הרבה כמוכם בעולם שעשו את זה לפניכם ויעשו את זה גם אחריכם. ועוד משהו, עוד שלב, זה להאמין בעצמך. שזה אני הרחבתי בפרק נפרד בין הפרקים הראשונים שלי. אני נראה לי חפרתי על זה כל כך הרבה, אז אני פשוט אשים קישור למטה בתיבת מידע. אני אפנה אתכם לסרטון הזה, אתם תראו אותו, להאמין בעצמך. ועוד משהו שקשור לאותו פרק, שזה לחשוב חיובי. אני אגיד לכם ממש בקצרה, כי אני באמת שאמרתי הכל בפרק של להאמין בעצמך. לחשוב חיובי, ברגע שאתם חושבים שלילי, אתם מכינים את עצמכם לכישלון. אל תהיו קשים עם עצמכם, תהיו סלחניים, תעודדו את עצמכם, ואל תיקחו כל ביקורת ללב, כי סך הכל הביקורת הזאת היא לטובתכם, לא לרעתכם. תדעו, ככה אתם תדעו מה לשפר, מה לשנות לפעם הבאה בעצם. והשלב האחרון זה מה שאובמה אמר, yes we can. אז yes you can, אתה יכול ועוד איך, את יכולה ועוד איך. אל תוותרו לעצמכם, כי מה שאתם צריכים לעשות זה לשים פס על כולם במשך המופע עצמו או במשך האודישן. אתם שמים פס, לא מתייחסים לאף אחד, מתייחסים רק לעצמכם, רק למופע שלכם. ברגע שאתם מסיימים את המופע או את האודישן שלכם, אתם מתחילים להתייחס לכולם. או כמו שאמרתי בפרק של להאמין בעצמך, רק לזמן המופע או לאודישן שיהיה נגיד 5 דקות. 5 דקות בלבד. תיקחו את הפחד שלכם, שימו אותו בצד, תסיימו את מה שאתם עושים, תחזרו אל הפחד, תיקחו אותו ותשימו אותו בחזרה אצלכם. וזהו, פשוט וקל. אז אני חושבת שסיכמתי את הכל ממש בקצרה. אם אתם נהניתם מהסרטון, אתם יכולים להירשם לערוץ שלי. אם יש לכם שאלות, תגובות, כל דבר, אני עונה לכולם בתגובות למטה. אז שיהיה לכם יום טוב וביי!